ממך של עולת סרטון שלי, איזה כיף שחזרנו. יום רביעי שמח לכם. הפעם אני חוזרת לכם עם עוד סרטון של הול. כן, אני יודעת, סורי. עוד סרטון של הול, אבל הפעם לעומת סרטונים קודמים, זה סרטון הול שיש בפנים דברים מאיבי. אז זה לא אשמתי, לקח להם הרבה מאוד זמן להגיע פשוט. זה מה שזה, זה פשוט הגיע הכל במכה. זהו, זה מה שזה, זה התירוץ שלי. בנוסף לכל מיני דברים שקניתי באיביי שפשוט הגיעו הכל ביחד בו זמנית, קניתי גם כל מיני דברים בארץ, ממש ממש קצת, אז אמרתי אני אצרף את הכל כבר לסרטון הול אחד ענקי, כדי שתראו, וזהו בעיקרון. אז אם אתם רוצות לראות מה קניתי בזמן האחרון, פשוט תמשיכו לצפות. אז אני אתחיל מהדברים מאיביי, שיש פה יחסית הרבה. החבילה הראשונה בעצם מאיביי זה הדבר הזה, וזה הגיע כולו הרוס וכולו כמעט שבור. זה בעצם סוג של מדפים כאלה, לא מדפים, זה מפצלים למגירות. יש פה תמונה כדי שאפשר לראות בעצם הכי טוב מה זה עושה. זה בעצם מפצלים למגירות ושיהיה אפשר לסדר את הבגדים בצורה הרבה יותר נוחה, הרבה יותר טובה. קניתי שתיים כאלה מהסיבה הפשוטה שלא הייתי בטוחה אם זה יהיה טוב לי או שזה לא יהיה טוב לי, אם כדאי לי, לא כדאי לי. אני לא זוכרת את המחיר של זה, אני אשאיר לכם את הלינק למטה. בואי נעצמי ננסה, למה לא? אחד הדברים שרציתי לנסות איתם זה גם בעצם לשים את זה באלקס, לראות איך זה עובד עם האלקס, כי יש לי שם, אין לי שם בלאגן, אבל אני רוצה לנסות לסדר את זה ישר כמו שצריך, וקצת קשה לי מה שיש לי עכשיו. אז אמרתי אני אזמין, אני אנסה אחד באלקס, אחד בארון, מקסימום שהם יוכלו לארון. זה ממש חמוד, נחמד. אני הזמנתי בצבע שמנת, שזה ככה, ככה נראה, כן. עכשיו בתחת שאני רואה את זה, שיש פה את החורים האלה, לא נדמה לי שיהיה אפשר לשים אותה באלקס בשביל לשים איפור, אבל בכל מקרה ננסה. כל הקטע של זה, שזה גם אחד הדברים שאהבתי, שאתם משחקות עם הגודל. ואז אם יש לכם מגירות גדולות, אתם פשוט פותחות את זה עד הסוף. אם יש לכם מגירות קטנות, מגירות קטנות יותר, אתם בעצם משחקות עם הגודל. עכשיו איך אתם מחזירים את זה? אוקיי. זה פלסטיק, אז קחו בחשבון. מוצר נוסף שהזמנתי מאיביי, משהו שרציתי כבר יחסית הרבה מאוד זמן, וזה מוצר שהוא כאילו סוג של איפור, זה הדבר הזה. זה בעצם סוג של פלטה? פלטה, מברזל שעליה אפשר בעצם לערבב כל מיני מוצרי איפור, מייקאפים, דברים כאלה. אני כבר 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 רציתי משהו כזה בגלל שאני תמיד עושה את זה על היד עצמה ואני תמיד שוכחת גם למחוק את זה. אתם רואות אותי בדרך לעבודה, פתאום אני קולטת שיש לי פה מייקאפ, בדרך לאירוע אני קולטת שיש לי פה אייליינר. אז רציתי משהו שיהיה אפשר לערבב עליו איפור. מאיביי, אני שוב לא זוכרת כמה זה עלה, אני אשאיר לכם את כל הלינקים למטה. וזה הגיע עם הדבר הזה, שזה סוג של לערבב עם זה, אבל אני חושבת שבזה אני לא אשתמש, אני אשתמש פשוט בצמרוני אוזניים במקום בזה, כי זה קצת נראה מפחיד בשביל להשתמש בזה. מוצר נוסף שקניתי, וזה בעצם גם בשביל האלקס, או בשביל שיטת האיפור שלי, אני הולכת להראות לכם את הכל, כי אני לא רוצה לפרק את זה. זה הדבר הזה. אל תשימו לב, יש לי פה שימרים וכל מיני שטויות שלי, פשוט לא רציתי לפרק את הכל ולהתחיל בשביל להראות לכם, כי כבר קצת הייתי צריכה את זה ממש מהר, אז לא רציתי להתחיל לעשות פה בלאגן. זה בעצם משהו שנראה ככה, יש פה תאים למוצרי איפור, זה מגיע בכל מיני צבעים וגוונים. הבעיה היחידה שזה מגיע בכל הצבעים חוץ מלבן או שמנת. מצאתי ברשת לבן אחד והוא היה ממש ממש יקר, כאילו אני מדברת על איזה 40 שקל לאחד כזה, וזה היה ממש יקר וזה גם לא היה משתלם. אז העדפתי להזמין את הוורודים, פשוט מניחים את זה, זה נכנס לאלקס בצורה מושלמת, זה לא נכנס עד הסוף כי זה יחסית קצר. יש פה ארבעה תאים, איך שאתם רואות, נגיד היילייטר של עופרה, נכנסים פה שלוש בבת אחת, שלוש, שלוש, יש לי פה כל מיני שטויות. זה בעצם כזה ממש נוח אם יש לכם את האלקס. אגב, אם יש לכם גם את המלם, שיטת איפור המלם עם המגירה היוצאת, זאת שלא יוצאת עד הסוף, אז זה נכנס פנימה, זה בסדר בגובה. אני הזמנתי שלושה כאלה אם אני לא טועה, יש לי אחד בתוך המלם ושתיים בתוך האלקס שלי. זה אני ממש ממליצה עליו, אני הולכת להזמין לי עוד כאלה בשביל שאר מוצרי האיפור,
זה נוח, זה לא מלכלך, לדעתי זה אידיאלי בשביל האלף. מוצר נוסף שקניתי מ-eBay, זה הדבר הענקי הזה. כל מי ששואלת וחושבת מה לזלזל קנית, ככה, כשאתם מנקות בעצם את המברשות איפור שלכם, המון פעמים המברשת בעצם לא מתייבשת טוב, ואז היא נראית ככה, כולה עקומה, כולה מתה, ואי אפשר להשתמש בה, צריכים להרטיב אותו מההתחלה בשביל לוודא שהשערות יושבות כולן ביחד, וזה התפקיד של זה. קוראים לזה, אם אני לא טועה, brush guard, זה סוג של רשת כזאת ששמים על פרחים, בעיקר על פוברדים וחנויות פרחים. בעצם אתם שמות את זה למברשת כמברשת רטובה, וזה שומר ומוודא שהמברשת תתייבש בצורה נכונה, בצורה סגורה, ולא ככה all over the place, ושזה לא נראה טוב ואי אפשר אחר כך להשתמש במברשת. אז הזמנתי בזמנו הרבה מאוד קטנים, ויש לי כבר הרבה יותר מברשות אז אני חייבת עוד. אז זה בעצם גלילים, הרבה מאוד גלילים כאלה של brush guard, שבעצם אני יכולה לגזור את זה לפי גודל המברשת ולפי איך שאני רוצה. אם יש לכם מברשות איפור, לדעתי זה משהו שהוא must, כי מאוד חשוב שמברשת תתייבש כמו שצריך. ברגע שהיא לא מתייבשת כמו שצריך, היא יכולה להרס. קחו בחשבון אגב שכשאתם שמות את זה על המברשת, למברשת ייקח קצת יותר זמן להתייבש, במיוחד אם זה מברשות גדולות כאלה ונקיות ומלאות שיער, בגלל שמהסיבה הפשוטה שיש עליהם עוד משהו שמפריע לאוויר להיכנס. אז אני מאוד אוהבת את זה, אני ממשיכה לקנות את זה. מוצר נוסף, מאוד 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 שווה, שלהגיד לכם את האמת, אין לי מושג איך קיבלתי אותו. כאילו, קיבלתי אותו, הזמנתי אותו, לא הייתי בטוחה שזה המקור, אבל אם אתם אוהבות סיגמה, אם אתם מכירות סיגמה, זה בעצם המשטח הניקוי של המברשות של סיגמה. עכשיו, לא הזמנתי את המקורי, זה הגיע אליי מ-eBay. בזמנו אני זוכרת שרציתי את המקורי, הסתכלתי, אמרתי לעצמי, לא, זה יקר מדי. זה מנקה מברשות בסך הכל. יש את הביצה הקטנה שמנקים בעזרתה, שיש אותה גם ב-eBay ויש אותה גם ביוטי קר, והיא פשוט לא מספיקה לי. אני חייבת משהו שהוא הרבה יותר גדול, כי יש לי כמות גדולה יותר של מברשות. ואמרתי לעצמי, אני אכנס לאיבי, אני אראה מה בעצם איבי מציעה. ונתקלתי במוכר שמוכר את זה. עכשיו הסתכלתי על זה, זה עלה לי 30 שקל. אמרתי לעצמי, יש שתי אפשרויות. או שהם שולחים לי את המקורי, שלא האמנתי שישלחו לי את המקורי, או שהם בעצם שולחים לי זיוף. וזה זיוף, מה? כאילו, לא באמת אכפת לי איזה סוג פלסטיק יישלח לי, כך שזה יהיה משהו שנוח להעביר עליו את המברשות, כי באמת, זה לא איפור או שום דבר, אז אין סיבה שלא להזמין דבר כזה מ-eBay. ואז זה מגיע, ואני רואה שזה, כאילו, זה נראה ככה גם בתמונה, אבל המון פעמים הם מוכרים ב-eBay, לא, שמים תמונה שהיא לא קשורה למוצר שלהם, אז הפעם יצא לי ממש טוב. זה נראה כמו השטיח הניקוי המקורי של סיגמה. יש עליו גם מאחור את הפטנט פנדינג, והוא נראה מקורי, הסתכלתי בתמונות של בנות אחרות, הוא נראה לי מקורי. יש עליו בכל חור סיגמה רשום עליו. זה לדעתי הקנייה הכי שווה שעשיתי באיביי לאחרונה, באמת. אני אשאיר לכם את הלינק של המוכר ושל הפריט הזה למטה בתיבת המידע. אני מקווה שהוא עדיין מוכר את זה, כי אם כן, תזמינו, זה שווה בטירוף כאילו. אם אני לא טועה, יש להם, לסיגמה יש בעצם שני סגנונות של שטיחי ניקוי. יש אחד ענקי ענקי ענקי, ויש אחד שהוא קטן יותר. אני חושבת שזה הקטן יותר, אני לא בטוחה, אבל לדעתי זה שווה. קנייה שווה בהחלט. השלוש קניות הבאות זה קניות שנעשו בארץ, מכל מיני חנויות. הקנייה הראשונה שעשיתי זה בעצם במק. זה לא קנייה מרגשת או משהו בסגנון הזה של קולקציות איפור. זה בסך הכל מוצר אחד, מהסיבה הפשוטה שהמוצר השני פשוט לא היה במלאי. קניתי בעצם את המנקה מברשות של מק, והאמת היא אני קצת מרמה כי השתמשתי בו. הייתי צריכה לנקות את המברשות, ואמרתי, טוב, נו, נשתמש בו כבר. זה בעצם המנקה מברשות שכולם מדברות עליו. אמרתי, ננסה. יש לי עוד שני מנקה מברשות של ביוטיקר ושל אמה מילאנו. ביוטיקר לא ניסיתי. כל בחורה אפשרית שראתה את הסרטון הול של ביוטיקר אמרה לי לא להשתמש בו, הוא הורס מברשות,
אז אני לא הולכת להשתמש בו, אבל אני כן משתמשת באמה מילאנו מדי פעם, ורציתי לנסות את המנקה מברשות הזה גם. כרגע בתור חוות דעת ראשונית השתמשתי בו היום בפעם הראשונה, אני חייבת לציין שהוא ממש סבבה, נראה שאני הולכת לאהוב אותו. את דעתי האחרונה והסופית אני אגיד לכם ברגע שאני אשתמש בו מספיק זמן, ואני אשתמש בו על מוצרים נוזליים, מוצרים קרמים, מוצרי הפקה והכל, אני אגיד לכם את דעתי בסופו של דבר. וכרגע נראה שזה מוצר ממש מגניב, אני ממש מרוצה שקניתי אותו. קנייה נוספת היא של אל מקיאז', היה לי 100 שקלים מתנה ביום הולדת, אז אמרתי, אני חייבת לקנות שם משהו. וקניתי בעצם שפתון נוזלי נוסף. אתם יודעות שאני אוהבת מאוד את השפתונים הנוזליים שלהם, אמרתי זאת הזדמנות מעולה. וקניתי גוון שרציתי כבר הרבה מאוד זמן, וזה גוון סול, גוון ממש ממש יפה, ורוד אנטיקה מעורבב עם סגול, אני ממש אהבתי אותו. אני בכללי אוהבת את השפתונים האלה, אז ממש נמשכתי גם לשפתון הזה. ניסיתי למצוא משהו שאין לי, ויש לי ניודים, יש לי קהים, יש לי משהו באמצע, יש לי את הסגול האנדיר שאתם יודעות שאני אוהבת אותו, ואמרתי זה גוון מושלם מושלם מושלם, ורציתי אותו גם ככה מההתחלה כשהסתכלתי באלון וראיתי בעצם את כל הגוונים, אז זאת הייתה הזדמנות מעולה. והתחדשות אחרונה היא יותר בקטע של האופנה, הייתי חייבת פשוט להראות לכם את התיק הזה. תהי לעצמי תיק נדיר מאלדו, הוא כל כך יפה, תראו, הוא ממש ממש יפה, אפילו לא הלכתי איתו עדיין, אני עד כדי ככה ילדה טובה, לא הלכתי איתו עדיין, לרוב אני מרמה קצת, הפעם לא רימיתי. הוא ממש ממש יפה, עם הדפס מהמם כזה, עם חום והזהב והכל ביחד. תיק לעבודה, התחלתי עבודה חדשה, מגיע לי תיק חדש, ובעצם הוא ממש ענקי, יש פה הרבה מאוד מקום לכל השמות כס, לכל הדברים. חיסרון היחיד של התיק הזה לדעתי הוא בעצם זה שאין בו רצועת כתף ארוכה, אבל מצד שני כן ניתן ללבוש את זה על הכתף ככה, אז זה לא כזה נורא. הוא ממש יפה, הוא ממש מהמם, התיק הזה ספציפית היה ב-50% הנחה אם אני לא טועה, היה איזשהו מבצע שם של סוף עונה לחלק מהתיקים, אז קפצתי על הרעיון הזה, הוא ממש נדיר, אני ממש מרוצה ממנו, כאילו הוא מהמם, עכשיו סוף סוף אני יכולה להשתמש בו. ועד כאן הפעם, אגב כל מי שעדיין לא נרשמה להגרלה שרצה אצלי בערוץ, אני מזמינה אותה להירשם, כל הפרטים והכל אני אשאיר לכם בלינק למטה לסרטון של הגרלה, אז אם את עדיין לא רשומה להגרלה עצמה, תירשמי, הגרלה ממש ממש שווה. וזהו, מקווה שנהנתם מהסרטון, מקווה שעברה לכם צפייה נעימה וכיפית. אם אהבתם, כמובן אל תשכחו לעשות לי thumbs up, להירשם לערוץ ולהשאיר לי תגובה למטה, וכמובן להירשם להגרלה אם עדיין לא נרשמתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!